יום אחד זה יקרה בלי שנרגיש משהו ישתנה, משהו יירגע בנו, משהו ייגע בנו, ולא יהיה ממה לחשוש. וזה יבוא כמו כף חרוט על כף יד, זה יבוא בטוח בעצמו, כאילו היה שם תמיד וחיכה שנבחין בו. וזה יבוא, אתה תראה, הידיים הקבוצות יתארחו, והלב השומר לא להיפגע יפעם בקצב רגיל. זה יבוא כמו שהטבע רגיל להיות שלם עם עצמו. יום אחד זה יקרה בלי שנרגיש משהו ישתנה, משהו יירגע בנו, משהו ייגע בנו, ולא יהיה ממה לחשוש. וזה יבוא כמו כף חרוט על כף יד, זה יבוא בטוח בעצמו, כאילו היה שם תמיד וחיכה שנבחין בו. וזה יבוא, אתה תראה, הידיים הקבוצות יתארחו, והלב השומר לא להיפגע יפעם בקצב רגיל. זה יבוא כמו שהטבע רגיל, אתה תראה, הידיים הקבוצות יתארחו, והלב השומר לא להיפגע יפעם בקצב רגיל. זה יבוא כמו שהטבע רגיל להיות שלם עם עצמו. לא הכל יטלטל אותנו, לא הכל יכה, מה שיפתח לנו יחכה.